האם כשאתם רבים עם האהובים שלכם, אתם נוטים לנתק את הטלפון, לטרוק את הדלת, לצאת מהבית קפה ולברוח? אם כן, אתם בורחים מהזירה וזה תוקע לכם את המערכות יחסים, והיום ילמד אתכם למה שווה לכם לחזור לזירה. שלום, קוראים לי דוקטור עשהאל רומנלי וזה המרחב הפוטנציאלי, והיום אנחנו נדבר על תחזרו לזירה, שמה נמצא האקשן. אז יש שני סוגים של אנשים כשזה מגיע לקונפליקטים, את זה למדתי עם הדי ויומי. יש את הצבים כשזה מגיע לקונפליקטים הם בעצם מורידים את הראש, נמנעים מקונפליקט, מחכים שהסערה תעבור. ויש סופות רעמים שבעצם נכנסים לתוך הריב, צורכים, בוכים ואז ממשיכים הלאה. בדרך כלל צבים וסופות רעמים מתחתנים בסוף, כי שני סופות רעמים בדרך כלל זה מאוד מאוד מתפוצץ, ושני צבים גם, אבל בדרך כלל זה יותר סימביוטי, פחות רב, פחות חי. קיצור, זה מה שקורה. ואז מה קורה? כשנהיה חם, אחד מבני הזוג בדרך כלל הצב רוצה להתנתק, רוצה לברוח. או שסופת רעמים מוצף והולך, או מוצפת והולכת, ואז אנחנו נכנסים למצב טראומה, אנחנו נדלקים, ואז הרבה מאוד גישות אומרות, קחו טיים אאוט, תנתקו מגע, גוטמנים מדברים על לקחת 20 דקות בנפרד. אבל מה קורה כשאנחנו הולכים בנפרד? הסכנה שמה, שאני בעצם מתחיל להיכנס לתוך עצמי, מתחיל לדבר עם עצמי, כמה אני צודק, כמה היא לא צודקת, כמה לרחם על עצמי, לנדור כל מיני נדרים, להעניש כל מיני אנשים, לשלוח וואטסאפים, לקחת, לארוז, לטרוק, לשבור. אבל אז אנחנו גם מונעים את האפשרות של תיקונים, מונעים את האפשרות של משחקיות, מונעים את האפשרות של ניסיון תיקון. כל הדברים שצריכים להיות כשאתם ביחד. זה גם שולח מסר לבן או בת זוג שלכם שאתם לא מסוגלים להתמודד עם החום. אז איך זה נראה בקליניקה? אז המון פעמים עולים פה דברים קשים, אחד מבני הזוג מתנתק, בעצם בורח, על איזה שהוא מתנתק, מסובב את שפת הגוף שלו או שלה, ואני כל הזמן מזמין אותם לחזור חזרה, לחזור למקום הזה. או בדוגמאות יותר קיצוניות, בני הזוג פשוט קמים ויוצאים מהקליניקה, ואז אני צריך לשמור את הדלת פתוחה ולוודא שהם יחזרו. או בדוגמה שהיה לפני כמה שבועות עם גלית אשתי, רבנו ריב מאוד מאוד עצבני, ואני יצאתי מהחדר והתחלתי לדבר עם עצמי כמה אני צודק, והבנתי שלא, זה לא טוב, מחר אנחנו טסים ביחד ואני רוצה להשלים. חזרתי לחדר, עדיין הייתי מוצף, אמרתי לגלית, אני רוצה להישאר באותו חדר, אני רוצה לחזור לזירה. ונשמנו קצת, המשכנו קצת לריב, אבל עבדתי על הנטייה הזאת, הרצון שלי לברוח בתור צו, לא ברחתי, נשארתי שם בחום, ולאט לאט נרגענו והצלחנו להמשיך הלאה. אז איך עושים את זה? איך חוזרים לזירה? קודם כל, תחלקו את הפרק הזה, את הסרטון הזה עם בן או בת הזוג שלכם, שיהיה לכם שפה משותפת. ואז כשעולה המתח ואתם מתחילים להיות מוצפים, תיקחו דקה לנשום אם אתם צריכים ותישארו, תחזרו חזרה לתוך חדר, תוודאו שאתם לא מחזיקים שום דבר בידיים כדי שתזרקו או תשברו משהו. פשוט תנשמו שמה. תזכירו לעצמכם שאתם כאן כי אתם רוצים להישאר בתוך החום, אתם רוצים להתמודד עם זה, אתם גם עוזרים למוח שלכם להבין שאפשר להישאר בתוך קונפליקטים, במיוחד אם אתם צבים, או אם אתם סופת רעמים, אני יכול להישאר גם קרוב וגם במתח. ולאט לאט יש יותר סיכוי שאפילו תוכלו לעשות איזשהו ניסיון תיקוי או איזושהי משחקיות. עכשיו אם אתם באמת מתמוצפים עד כדי כך, זה בסדר, אתם יכולים להגיד לבן בת זוג שלכם להפסיק לדבר, אני רק רוצה להישאר איתך באותו חדר, אני עוד לא מסוגל כרגע, אבל בא להישאר פה, תנשמו, תעצמו את העיניים, תחזיקו את עצמכם, תחגרו חגורה. הסופה הזאת תחלוף, וככל שאתם יותר באותו חדר, גם תוכלו לאט לאט גם להתקרב, ולאט לאט לדבר קצת יותר. ואתם לאט לאט מלמדים את הבני זוג שלכם שאתם יכולים להם, שאתם יכולים לשאת את החום, שאתם לא מפחדים מקונפליקט, שאתם יכולים להסתכל במציאות שלכם בעיניים, במתחים שלכם בעיניים ולגדול. אז תחזרו שוב ושוב לזירה, כדי שתוכלו להפיק תועלת מהריבים וללמוד מה הם בעצם אומרים עליכם. כמו מתאבקים ברסלינגס בארצות הברית, תנו צ'יפ, תחזרו לתוך הזירה ותמצאו שם את הגדילה שלכם. קוראים לי דוקטור עשהאל רומנלי וזה המרחב הפוטנציאלי. נתראה בפעם הבאה.